רבה לכולם. התקשורת פה רוצה לשמוע אתכם. כל מילה שיש לכם להגיד. כל מילה שאתם רוצים להגיד, תשמיעו. תחזירו אותם הביתה. אין יותר מה להגיד, להחזיר את הילדים של כולנו הביתה. אתמול. אני רוצה לשפר את המיקרופון. ילדה בת חמש. רק רגע. הם פה. ילדה בת חמש. הם פה. אימא שלה איתה. אני מפריד. תאומות בנות שלוש. We don't have enough ends to hold them. כל המסיבה, לא שומע לכולם, תזירו אותם, הביתה, שלמה בבריאה. Bring them back, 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 bring them back. Now! Now! Bring them back! Now! Bring them back! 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 Now! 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 Now!